אני חושב שאפשר לומר ולקבוע שאנחנו נמצאים כבר בתהליך מתקדם להקמת מערך לאומי שידע גם לצפות וגם לנטר יוזמות חרם וגם לשלב זרועות כדי לסכל בריל טיים מה שנקרא ועוד לפני אפילו מתקפות BDS וכמובן כיוון שאמרתי שגם זה חשוב לפעול לכך שישראל תוצג ותתפס בעולם כפי שהיא באמת. חוץ מנושאים כמו החלטות נוגדות חרם וחקיקות, אין ספק שצריך לפעול גם כדי להבטיח שאפילו ברמת הפרט לארגוני ה-BDS לא תהיה מנוחה. עד היום, אנשים שהשמיצו, איימו ופעלו כדי לפגוע בישראל, לא ממש שילמו על כך כמעט שום מחיר. אני מבטיח לכם שזה עומד להשתנות. וגם הפעילים שלהם יודעים את זה, ובקרוב מאוד ידע כל פעיל שמשתמש בהשפעה שלו כדי לעשות דה-לגיטימציה למדינה היהודית היחידה בעולם, שהוא ישלם על כך מחיר. ומה שהיה הוא לא מה שיהיה. אני כמובן לא מתכוון חס וחלילה לפגיעה פיזית, כן? אלה ימים רגישים, אז אני מבהיר את דבריי. אז זו המציאות כפי שתיארתי, ובפעם הראשונה מאז שהתחיל קמפיין הדה-לגיטימציה, אני מקווה שכולנו חשים שהיוזמה כן עוברת לידי מדינת ישראל וידידיה, ותנועת ה-BDS לראשונה מתחילה לחוש איזשהו צורך במגננה. ואם יש דוגמה טובה לכך, אז הם, לדעתי, הם כל כך במגננה, שאם עד היום הם עשו הכל כדי לסתום פיות ולהתנפל על מרצים ישראלים בקמפוסים, כדי ש... סטודנטים שלנו או מרצים לא יוכלו להרצות ולא יוכלו לשמוע, והם כמובן פגעו קשות בערך של חופש הביטוי, אז היום הם אפילו ניסו לסתום את הפה של שגריר האיחוד האירופי ובישראל ולמנוע ממנו את ההשתתפות ואת הדיבור כאן, ואני רוצה להצטרף לנשיא, כבוד השגריר, ולהודות לך, השגריר לארס אנדרסן, על כך שאתה נמצא כאן איתנו הבוקר. אז מה אנחנו עושים? למרות ההישגים שציינתי, אני ממש ממש לא חושב שכבר ניצחנו וכבר המערכה הוכרעה. ושוב אני רוצה להדגיש את העובדה שצריך להפנים שהבעיה היא חשובה ויש לה עצימות, אבל אסור לנו ללכת שולל ואסור להזין את התעמולה של ה-BDS בפאניקה מיותרת. כי כפי שנאמר כאן, הרבה פעמים ה-BDS לא רק שואב עידוד מכך שאנחנו מגיבים בלחץ, הוא גם ממש גדל ומתחזק. אני יכול לתת דוגמה שוב פעם על עצמי, הייתה לי סוג של עקומת למידה כשנכנסתי לתפקידי, ופתחו שדולה בכנסת, מייקל אורן ועוד חברי כנסת, והוזמנתי לדבר שם ודיברתי בכנסת על האתגר שה-BDS מציב בפנינו ואיך הממשלה לבדה לא תוכל ולא צריכה לבדה להתמודד איתו אלא ביחד עם הארגונים של החברה האזרחית והניסיון הנצבר אצלם. עברו כמה ימים ויום אחד אני קם בבוקר ואני רואה שהדברים שלי בכנסת מככבים בטור בגרדיאן הבריטי שאותו כתב ידידנו במרכאות כפולות עומר ברגותי שפשוט לקח והשתמש בדברים שלי והוציא אותם מהקשרם כדי לצבור עוד כוח, עוד תרומות ולהראות שזו הדרך היחידה בעצם שפועלת על ממשלת ישראל. ואני ארמוז ואומר שעל ידידנו ברגותי עוד נשמע בקרוב ומעבר לכך לא אוסיף.